רגל ימין, היה לי כל רגל כאילו היה לי שברים, כף רגל הייתה מרוסקת. רגל שמאל גם היה לי כמה שברים, קרע מלא ברצועה הצולבת של הברך, והיה לי גם פגיעה עצבית, זאת אומרת, כל רגל שמאל שלי, מהברך עד הכף רגל, כל הצד האחורי, אין לי תחושה. יש לי כאבים עצביים, וגם השריר של התומים לא עובד, זאת אומרת, כשאני הולך יש לי צליעה, כי אני לא צריך לדחוף עם הכף רגל. איזושהי צליעה, הולך קצת עקום. מה שאני זוכר זה ששכבתי על הרצפה, ובא החופל של הפלחות והתעסק לי בחיתיים. אני זוכר קצת מהנסיעה באמבולנס לשערי צדק. התעוררתי במחלקה של הטיפול נמרץ. בדיוק פתחו את הדלתות שמובילים למחלקה. אני זוכר שראיתי את אמא שלי יושבת שם בצד השני. ביום הזיכרון הראשון אחרי הפציעה, הלכתי לבית ספר שלי, איפה שלמדתי, לטקס. אחרי הגעתי גם עם קביים. אני יניב, בן 24 מתל אביב. התגייסתי לצבא במרץ 2013. הייתי חופל בגדוד שמשון, וזוכר שזה ממש לקראת סוף השירות שלי, ממש 4 חודשים לפני השחרור. היה לנו אירוע של זריקת אבנים על הכביש. אני והקשר באנו ודיברנו עם הנהג של האוטו עליו, שזרקו עליו את האבנים, הוא ראה לנו את הפגיעות, איפה פגע האבנים, ואז בלקאוט. התעוררתי עם מונשם, עם חמצן ועוד צינור שתקעו לי בתוך הגרון. אפילו לא יכולתי לדבר, באתי לרופא ועשיתי לו עם שפת הסימנים, כאילו, אם אני אוכל בעתיד ללכת. הוא אמר לי בעזרת השם. זה די בייס אותי. אני לא מאמין באלוהים. בימים הראשונים חבר הביא לי משקולות, אבא שלי בא לי עם גומיות לחדר והייתי מתאמן. היה לי ממש הרבה כאבים עצביים ברגל, וזה ברגע שאני מתאמן או עושה איזושהי פעילות ספורטיבית, זה היה מרגיע לי את הכאבים. כל שנייה שהמשקולת הייתה ביד, לא היה כואב לי בכלל הרגל. הוא היה ספורטאי וחזק, ופתאום הוא לא יכול להתקלח, לא יכול לעזור לו לחבוש את הפצעים. אני הייתי מתעלפת מסריטה. אתה שומע, חייל נפצע זה, אבל אתם לא יודעים כמה זה מעבר לזה. לפני הפצעה הייתי בן אדם רגוע, הייתי רוב הזמן שמח, לא מתעצבן מכל דבר קטן, מחייך כל הזמן. ואחרי שנפצעתי, זה קודם כל השינה שלי נהייתה פחות טובה. יכול להיות יום אחד אני מצב רוח בסדר, פתאום תוך שנה אני בדיכאון, או... יניב עוד. דניאל, מה קורה? טוב, מה העניינים? יאללה, הולכים לטפס קצת? יאללה, בוא, תביא את הציון. נעלה, נתארגן. הבאת את החבל? כן, הכל אצלי מאחורה. יאללה. נו, מתי אתה חוזר לטפס איתנו? כתפיות בסדר? האמת שלא. היה לי חבר שכל השיקום הוא ביקר אותי ממש כל יום, כל 3 חודשים האלה, וכל פעם שהוא הגיע אמר לי, יאללה, בוא לטפס, בוא לטפס, בוא לטפס, בוא לטפס. יצאתי מהבית חולים, הגעתי לבית הלוחם, וראיתי שיש לנו שם בקבוצות של החוגים קיר טיפוס. אמרתי, טוב, הוא חפר לי על זה, נלך לבדוק. הגעתי לשטח, פעם ראשונה שאני מטפס בשטח. זה יותר מפחיד מהקיר, זה הרגשה אחרת, פתאום יש לך רוח, אתה מטפס על הר. ואני עכשיו הולך לטפס את המסלול הזה. פה אני רוצה שנה לראות איפה כל הראנרים, אני צריך להקליפ אותם. ברגע שאני עולה, אני מגיע לבולטים. בולטים זה מין עיגולים שנמצאים על ההר. אני מגיע לשם, אני שם שם ראנר, ואז אני מחבר את החבל שלי לראנר, וזה מאבטח אותי. במקרה שאני נופל, אני אעצר שם. טוב, ראנר ראשון פה ממש קרוב. שני מעל הטלוויזיה, שלישי ממש קרוב אליו, סבבה. כתוב בטיפוס שיש לי פחד גבהים. אז כאילו כל פעם שאני הולך לטפס זה די להתמודד עם הפחד שלי. גם כשאני מטפס כבר 2 ומשהו, לא הפסקתי לפחד, אני עוד די מפחד. אני מפחד פחות או יותר אותו דבר, אותו פחד, פשוט מתרגלים לזה. מטפסים בלי קשר. ההרגשה אחר כך שיש לך שאתה יורד מהקיר במסלול שאתה מפחד, ההרגשה הכי טובה שיש. גם אם לא צריך לסיים את המסלול. הרגשה של ניצחון, כאילו, אתה מתגבר על הפחדים שלך. לא הבנתי,
כשאתה בלי חבל? בהתחלה החוט מחובר עליי, לא מחובר לקיר בכלל. כל מטר או משהו יש לי מקום שאני מחבר את החבל. רגע, זה בגלל הצבא כאילו? לא, אבל הגעתי לזה אחרי הצבא. לא כואב ברגל השנייה לעשות את זה? טיפוס זה כואב בכללי, אבל זה כיף. טוב, שיהיה לך בהצלחה ותהנה. תודה. הכי חשוב ליהנות. נכון. ברגע שקשה לי, זה גורם לי לרצות עוד יותר להצליח. אני חושב שזה משהו שעזר לי מאוד עם הטיפוס ובכללי עם ההתמודדות שלי עם הפציעה. ברגע שאני מטפס, כאילו, לא חושב על שום דבר אחר, זה אני והקיר. חושב על האחיזה הבאה, על הקלפה הבאה, על לשים את המסלול. תמיד הייתי נלחם, קשה לי לוותר. לא יודע למה, אבל ממש קשה לי התחושה הזאת של הוויתור. ברגע שאתה מוותר לעצמך, זה כבר נגמר, כאילו. ברגע שכאילו השלמת עם זה שאתה נכה ואתה לא תוכל לעשות הליכות ארוכות, או לא יודע מה. כל מה שזה לא יהיה, מה שהמגבלה שלך מציגה לך, אז אתה כבר נכה, זהו, נכנסת על זה. אתה נכה עד הסוף. לפני פחות או יותר שנה ככה, נכנסתי לנבחרת של בית הלוחם. אנחנו מייצגים את ישראל באליפות עולם בקטגוריית הפארה-קליימינג של הפצועים. ושנה שעברה זו הייתה פעם ראשונה שטסתי לתחרות בחו"ל, לאליפות עולם באוסטריה. זה היה ממש חוויה גדולה, ממש חוויה מטורפת. ואתה מרגיש כאילו ספורטאי, אתה בא, אתה מקבל טאג כזה, אתה נכנס לכל מקום עם הטאג הזה. השנה, ב-2019, יש לנו אליפות ביפן, קרוב לטוקיו שם באזור. והמטרה שלי הפעם זה להגיע ולהתקדם במיקום שלי. יש לך חלום בהקשר הזה? אליפות עולם, מקום ראשון.